welcome. We have the honor to be here with Mayor Zohar Ovid of the beautiful city of Tiberias, and we would like to ask you several questions about this marvelous city and the quality of life and the business growth. What brought you and your family to live in Tiberias, and what ties you to staying here in the city? זהו, אז אני בן למשפחה שמצויה כאן בטבריה שבעה דורות, והמשפחה הגיעה מפקיין. פקיין זה היישוב היהודי כמעט היחיד שהתושבים שלו לא עזבו את ארץ ישראל מאז תקופת דוד המלך, מאז 3,300 שנה, וזה נותן לי זיקה מיוחדת לעיר. יש בי שורשיות מחייבת. למי שמצוי עם כזאת שולשלת, ודאי שהוא מרגיש קשר הדוק, לא רק פיזי, גם רוחני, נפשי, לאדמה הקדושה פה ולמחויבות הקהילתית שמצויה פה בכל פינה ובכל רחוב. What kind of help does the city offer to New Orleans? יש לנו מחלקה מיוחדת של עולי, של קליטת עולים מכל מיני מדינות, והעיר מועדפת לקליטת עלייה מעולי ברית המועצות. במסגרת המערכת הכוללת של העלייה שקשורה בטבריה, יש לנו הטבות, סל הטבות מיוחד שהעיר נותנת, יחד עם משרד הקליטה. מעבר לכך, אצלנו העולים שעלו מחבר העמים או במדינות אחרות בעולם, הם לא מפסיקים להיות עולים אחרי שנה, שנתיים או שלוש. יש לנו כאן ממש תהליך תרבותי שממשיך להעשיר את המסורת של העולים מהמדינות השונות גם אחרי 10 ו-15 שנה. What kind of cultural life is there available here in this fine city of Tiberias? חיי התרבות של העיר הם מאוד מגוונים. יש בהם גם חיי לילה שקשורים בתיירות ומסוגים שונים שהאטרקציות התיירותיות מובלטות בהם. יש לנו 30 בתי מלון, 4,000 חדרי בתי מלון, שנותנים אפשרות של מגוון גדול מאוד של גסטרונומיה וגם העשרה התיירותית. טבריה משופעת בארכיאולוגיה והיסטוריה, עם אתרי הארכיאולוגיה המתקדמים ביותר שישנם בארץ ישראל בגלל הקודש והתהליך הרוחני שטבריה מצויה בו במשך 2,000 שנה. מעבר לכך, יש לנו מפעלי תרבות שקשורים בקהילה עצמה, כמו יד שטרית, שמכילה בתוכה מפעל מינויים היפים ביותר בארץ, ורפרטואר מאוד מאוד עשיר של הצגות והופעות מסוגים שונים, גם לקהילה הוותיקה יותר של התושבות וגם לקהילה של העולים החדשים, בדמות תיאטרון משולש והפעלות תרבותיות שונות ואיכותיות מסוגים שונים. כמו שליד זה יש את כל מפעלי הספורט, ביניהם המרתון, שהוא אחד הפרויקטים היפים ביותר בארץ ישראל, זה ספורט אתלטי ארוך טווח, ומפעלים נוספים שקשורים בשייט, מכוני שייט, תחרויות ומעדונים מסוגים שונים, שנותנים השבחה והפעלה גם קבוצתית, גם תחרותית פר בן אדם. Thank you. על חורבות התרבות הארכיאולוגית המפוארת קמה טבריה של ימינו. עיר תיירות צעירה ותוססת, המציעה למבקרים בה מלונות פאר, ספורט ימי מפותח, פינוקי בריאות, ספא וטבילה במי המעיינות החמים שהטבע העניק לטבריה. טבריה היא חוויית מים בלתי נשכחת למשפחות, ממש גן עדן לילדים. הזוגות הרומנטיים ימצאו בה חופים מבודדים לרחצה, ובלילה, בלילה הרומנטיקה חוגגת, כשהאורות משתקפים במים ואתם אוחזים ידיים.